שלום, אנחנו נמצאים במסעדת דריה, מסעדה כשרה, מסעדה בסגנון דיינרס אמריקאי, סגנון איטלקי, והיום אנחנו נעשה מנה שהיא בסגנון של האוכל האיטלקי. המנה נקראת ארנצ'יני. יש לו למען האמת לאותה מנה שמות שונים, תלוי מאיזה אזור, כי האיטליה כידוע היא מחולקת ל-20 אזורים. ארנצ'יני זה השם שנותנים למנה בסיציליה, וארנצ'ה באיטלקית זה תפוז, כי באמת יש בה כזה צורה כמו שזה תפוז קטן. אבל אם מגיעים לעיר כמו רומא, שזאת העיר שלי, אז יש לזה שם אחר, שזה סופלי על טלפונו, כי המקור ברומא הוא עם כדור מוצרלה בפנים. כשאוכלים את זה אז רואים את החוטים כאילו שזה טלפון, ולאן כל אזור יש לו את השם שלו ואת השינוי קטן כדי לאפיין את המתכון. פה אנחנו רואים את רוב המרכיבים של הארנצ'יני. כמובן שהכוכב זה האורז העגול האיטלקי שיש לנו פה. אנחנו מתחילים עם בצל לבן. אנחנו חותכים את זה מריבועים ממש כמה שיותר קטנים, רצועות וקוביות קטנות גם של העגבניות מיובשות. יש לנו את הזיתים שחורים מגולנים, אנחנו חותכים את זה לרצועות קטנות, ואחרי זה בעזרת הסכין מנסים לחתוך כמה שיותר קטן. נלך להכין את האורז והריזוטו, כי הוא צריך גם לנוח ולהתקרר. שמים קצת שמן זית. שמן אנחנו שמים את הבצל, לעבר את הבצל, היא חייבת להישאר בצבע לבן, לא לקבל שום גוון של שום צבע. אני שמה טיפה מלח על מנת לשחרר את הנוזלים שיש בבצל. שים את האורז העגול, ממשיכים לערבב, ואני תמיד אומרת ששומעים שהמרכיבים שבמחבת או בסיר צועקים הצילו, אז הגיע הזמן לתת להם יין לבן, כמובן יבש. ממשיכים את הערבוב עד שהיין מתאדה על מנת שכל האלכוהול יוצא, ועד שלא רואים שגם הבצל וגם האורז נהיים שפופים לגמרי. עכשיו, כשעושים את הריזוטו האמיתי ואוכלים רק את הריזוטו, אז בדרך כלל מכינים ציר ירקות או ציר של ילד שאנחנו רוצים לבשל. פה אני מעוניינת להכין מההתחלה מנה אחרת, שזה הארנצ'יני, אבל מה שחשוב ומשותף לכולם זה שיהיה מים חמים. בלי מים חמים אי אפשר לעשות שום ריזוטו, כי אסור לעצור את הבישול. מחבת צועקת הצילו לפי איך שאתם שומעים, וזה השלב שאני מוסיפה את המלך. כדי להכין את הריזוטו צריך הרבה סבלנות, וכל הזמן לערבב על מנת לשחרר את החמילן. ברגע שהוא שותה את הנגלה הראשונה של המים, אז להוסיף עוד עד שהוא מרגישים שהאורז הוא מוכן. ובריזוטו הקלאסי, הסיום שלו הוא תמיד עם חמאה, פרמזן, פטרוזיליה ושום, וזה הסוף של כל הריזוטו. עכשיו, כשמסתכלים ועם הזמן עומדים, רואים שיש את המועות, כאילו הוא לאט לאט שתה את רוב הנוזל, ועוד מעט, עוד פעם, הוא עושה רעש לא של בישול, של הצילו. אז זה הזמן להוסיף עוד טיפה מהנוזל. זה לוקח בממוצע בין 18 ל-20 דקות. המקרה היחיד שאורז הוא מלווה מנה עיקרית ולא מנה ראשונה בפני עצמה. זה דבר שעדיין קצת קשה בארץ, להבין שאורז היא מנה ראשונה ולא תוספת של. עכשיו, לקראת סוף הבישול, עדיין שיש לו טיפה מים, מכבים את האש ונותנים לו לנוח, כי את כל המעט נוזל שעדיין יש, תוך 5-10 דקות גז, הוא שותה כל המים והוא נשאר בלי נוזלים בכלל. ואז כשהוא שתה את הכל, צריך לתת את זה להתקרר במשטח שטוח. אנחנו מקבלים את האורז הזה, שכפי שאתם רואים הוא די דביק. כל עוד שהוא לא קר, אז לא מוסיפים לו שום דבר אחר. מוסיפים לו עגבניות קוביות, מוסיפים לו פטרוזיליה. את הבזיליקום אני השארתי אחרון, כי יש לו נטייה להשחיר. מוסיפים את הבזיליקום, מוסיפים זיתים שחורים, ממש מערבבים, והוא משתלב, נהיה עוד יותר כזה דביק וידידותי. אני חושב שיקבל קצת צבע, קצת מממרח העגבניות. מוסיפים על זה ביצה. הוא משאיר לי את האורז עם כל המרכיבים, ממש אדוק, ואין לי שום בעיה שהוא ייפתח. בטיגון טורפים אותה טיפה,
לאחר זה אנחנו מוסיפים את הקמח. עושים מין בלילה על בסיס קמח וביצה. ברגע שהוא עוטף את הכף, או כמו שאומרים באיטלקית, אם הוא כותב, אז הוא מספיק מוכן. פירורי לחם. אני ממליצה לנסות את הכדורים שהידיים הן קצת רטובות, ואז הוא לא יידבק. לוקחים כמות, עושים לזה כדור, מעבירים את זה בביצה עם הקמח, מעבירים את זה בפירורי לחם. זה דבר שאפשר להכין יום מראש ולשמור במקרר, כי בכל מקרה אחרי שעשינו את הכדורים עדיף לתת להם לנוח לפני שעוברים לכיוון עמוק. עכשיו אפשר לעשות בגדלים שונים. זה הגודל הבינוני, יש גם בו אין סוף ביגויים. אפשר לעשות עם בשר של רגו, עם בשר טחון, אפשר לעשות עם תערובת של פטריות. הוא חייב לנוח כדי לראות בצורה כזאת. אני מאמינה שבבית אין, אבל אפשר בשמן עמוק, וכמובן כל מה שמתגנים בשמן עמוק ולא במעט שמן הוא הרבה פחות מזיק לבריאות. במקום אחר שהוא לא המסעדה שלנו שהיא בשרית וכשרה, אז לפני שסוגרים את זה, לשים קובייה של גבינת מוצרלה בפנים, זה רק מוסיף. זה רוטב העגבניות הבסיסי, עשוי מעגבניות מהמשפחה של הסן מרצאנו, שזה מיועדים ברוטב העגבניות. מסמיכים את הרוטב, נותנים תמיד את הקיבול הסופי ברגע שהם מחממים. זה הבסיס של הארנצ'יני שלנו. הטמפרטורה של השמן שהוא על 270, ואז נותן לי ביטחון שברגע שהוא מקבל את הצבע החיצוני מהחום היפה, אז אני בטוחה שגם החום היה לו מספיק זמן להגיע בפנים ולחמם את המנה בלב של הארנצ'ינו המסכן. אפילו אם זה מסעדה, אפילו אם זה בשמן עמוק, השיטות הן אותן השיטות של פעם, צריך נייר, צריך לשים את הדברים המתוגנים טיפה על הנוח, הוא הגיע לצבע יפה, הוא חום יפה, רוטב העגבניות שחיממתי, בסיס שכיף לטבול את הארנצ'יני, ואז מסדרים אותם אחד על יד השני כמו חיילים. ובבקשה, מנת ארנצ'יני, מנת פתיחה כיף איטלקית, תודה. תודה. בבקשה.